אתה מת רק פעמיים. מי שזוכר את סרטו של ג'יימס בונד, אתה חי רק פעמיים, מבין שכאן יש איזו ציניות. גיבור הסרט, הבימאי, יאיר לב שכבר עשה סרטים על אביו, הוגו והוגו 2, מגלה שככל הנראה מי שגנב את זהותו של סבו, ארנס בחינסקי או בשינסקי, והוא יוצא למסע ברחבי אוסטריה וקרואטיה, כדי לגלות מי הוא אותו נוכל שגנב את שמו של סבו ולקח את מספר תעודת הזהות שלו, אולי בכלל סבא שלו היה מתחזה, והוא מגלה כל מיני דברים מעניינים על נאצים אוסטרים מלפני מלחמת העולם השנייה, מכיר את הדור השלישי של הנאצים כמו שהוא דור שני ושלישי לניצולי שואה, והסרט ממש הוא סרט מותח שעד הסוף לא מתברר את התעלומה, שהפתרון שלה מאוד מרגש, אבל זה סרט תיעודי, זה לא סרט עלילתי, ובזה כוחו, המציאות עולה על כל דמיון, סרט אדיר, ישראל עם עצמת תעודה, ואני ממליץ בחום, ממש בחום גדול, לראות את הסרט של יאיר לב, יופי של סרט, בעיניי זה הסרט הכי טוב שמשחק היום בקולנוע.